לא, זה 3 שלנו, של השחקנים רגילים, זה של ה-NBA פה שאת פה למעלה. נקליט אותך משחק. היי, זוז. מה זה סגור? זה ניילון, איזה סגור. סע. קליט אותי? כן. אתה? יריד. איפה, שים על המעיל שלי. לא, הגזמת. סן. אתה ראשון, אני שני. למה? אתה לא קולע, מה? אני לא מאמין. תביא. נראה לי אחרי זה גונע. מה? אתה פשוט נח. יאללה, זרוק. יש. תביא. אני נחשב. יותר מחשוב. ראשון זה הכי קל. מה יש לי? אני גם רוצה לנסות שם. בוא נשחק חיובים? אתה מכיר חיובים? כן, מדרגות. זה מדרגות, אבל חיובים זה כאילו אתה צריך לקלוע איך שאני קלעתי. כמובן אני לא אגזים במרחקים כי אתה לא תגיע. וואו. יאללה, מדרגות? כן. מאיפה? משם מתחילים? מה, אני... זה לא משנה, אני ואתה נהיה באותו דבר. יאללה, אני מתחיל? תתחיל. מה? חמז'לו בלד. שלישי. אתה ראשון ואני שלישי. צחק. שחק. אני יותר טוב ממך פי 1000. איך לראשון ואני שלישי? אתה יותר... זה יותר אפס ממני בכדורסל. הוא לא קלע. בוא. קלעת? לא איזה קלעתי, קח. מנחוס. תן. וואי, הבאתי שלך. בגן שעשועים. יש! רגע. תביא את הטלפונים. תודה. היא דואגת לטלפונים, לא לי. לא. 10 שקל הבדל. אני יודעת לשחק, תביא, אני אראה לך. אולי את גרועה? רוצה לראות? תסתכלי. תן, תוריד בכלל, מה אתה עושה? שיחקת פעמיים. מה זה? זה דודה שיחקה. מה אני אומר לך? אתה מנחוס. תביאו לנו גם, הופה. יאללה, אז אנחנו משחקים מדרגות, אתם מתחילים מהראשון, איפה שאני. הוא בראשון, אני בשלישי. בואי, טלי, הייתי משחקת פה חברות. זה מדרגות. אני שלישי. את יודעת מה זה מדרגות, לא? הוא ראשון. יאללה. הוא עפס. נו, אז עכשיו תורך. קולעת מפה. הוא עפס. יאללה, אחר כך אני אם את לא. הוא יותר טובים ממך פי 1000. בינתיים הם כולם במקום הראשון. כן, מדרגות. יואו, עוד שנייה. אני גם בראשון עדיין, הוא בשלישי כבר. בוא! כן. זה היה לא טוב. יופי. היי, התקרבת אבל בכל זאת לא קלעת. שירן, תורך. יאללה, שירן. גם לא תקלע. למה תשליני? אני אשחק מהצד הזה, זה לא משנה. בואי נעשה את הכי טוב. יואו! תביא, אחרי תורי. אתה רוצה להצטרף יוסי למדרגות? יאללה. מה זה? אפשר? כן, זה אותו דבר, מה זה משנה? מה אתה
פשוט כולנו באותו... כן, הוא מזיין אותי. שלישי. אתה לא משחק. סתם, סתם. חלודה, לא שיחקתי הרבה שנים. טלי. ואני גם עם פיקי ארבע. משנה. משנה. דוד, בוא'נה, הם יותר טובות ממך. החיים שלי, אתה הגבר שלי. מה אתה עושה? היי. יאללה, זרוק. יאללה. סוף סוף. משהו. אם אתה קולע, אני עוברת שם. נו מה? אני בשלישי. יחד. יש! צריך לקפח אותו קצת, נראה לי. ניפחנו אותו. יאללה, שירן, תורי. לא, אתה אחרי דודה. הופה! יש לי עתיד בחיים שלי. יש לי עתיד, יאללה. תראי אותה. מה זה הדבר הזה? אה? אנטולי, בטח, מה? מי לא מכיר אותו? אבל אין הבדל. יש! לא, תוכה. דודה. שלי. ליאם. לא זרק בעיה. תגיד לו סליחה. אמרתי. לא אמרת סליחה. סליחה. תביא, תורי. למה אני תמיד אחרון? אתה לא האחרון, אתה אחריי. ביחד. שלחו לך הודעה אחרת. יש! תביא! יש! תראה הבן שלך. תביא! מפציץ. שירל? טוב! אני רביעי ליאם. לא, אתה? ליאם עכשיו ואז אני. הופה. יאללה. ליאם רוצה לפני לך חדר? תביא. אני פה בעצם. תביא. עזוב את הטלפון. אני רביעי! שירל? ראיתי את זה. למה אתה שלי? למה ככה חזק? ליאם? ליאם רוצה נקלע לך? קליל. לא, ליאם לבד. עד שיהיה לו כוח. ים גדול. העיקר שהוא מנסה. תרים אותו לכתפיים, ייי! טוב, הוא תמיד אחרי דודה. תרוב אחרי זה אני ואחרי זה שירל, אחרי זה דודה. עכשיו ליאל, שירל, אז אתה אחרי ליאם. לא! אני אחרי ליאם. אז אתה... מה אתה עוקף את דוד? ואותי. לא, הוא לא עוקף, הוא האחרון יוצא, הוא אחרי ליאם. הנה, עכשיו... ליאם נכנס לשחק אחרון, אז הוא אחרי ליאם. ואז אני, ואז אתה, ואז שירל, ואז דודה, ואז עוד פעם ליאם, ואז דוד. עכשיו מי ליאם? תתקרב. יאללה, תקרב. מה, שתי חזק. היי, למעלה, ככה, לא ככה, ככה. ליאל, תביא עוד פעם. לדוד. לאבא שלך, כאילו. ראית? הגעת יותר גבוה, ככה. תראי. לדוד, עכשיו אבא. אבא. יוסי, מדרגה ראשונה. אבא,
העיקר שהם מנסים. אני חושש. איי, איי, איי. מי עכשיו? ליאל. ליאל ברביעי כבר. תראה. אוי, אוי, אוי. שיראל? יו! הוא עשה לך מזל טוב, מה את רוצה? מה, לא נצטרך לתת לך 3 עכשיו. הוא בכדורסל. אוי, שכלה בין הידיים עשיתי לה. וואו, בכדורסל מישהו מכניס כולם. כן, כיף. כאילו, מה הוא עשה? זה הערכה כזה. יו, סל כמעט. איפה הבקבוק תעלה? עכשיו עד מחר. לא, פה! איפה הבקבוק? 3. אבל הייתי לא, פה. זה 3 שלנו, של השחקנים רגילים. זה של ה-NBA פשוט פה למעלה. היי. מפה, למה אתה... כן, מפה וזהו, נגמר המשחק. אז מפה, אבל היא לא בכלל, מפה היה לנו. מה, היא לא תכנן לכאן, במילא. תעשה. יו! יו! מפה יוסי, מפה. לא. כן, משם אתה מ-NBA. אתה משם, אתה רצית משם. בין הקווים. אני לא צריך בין הקווים. אני עושה קו הגנה, מה אתה רוצה? הופה! יואו! אתה תורך, כן. אתה לא שם, רק בוא. כנס 2 אחורה. 2, לא 1. למה? הוא שם, סני. כן? הוא לא מרמה? כן, לא, הוא שם. אם אני קולע עכשיו, תחטוף משהו. נביא לך מדליה. יאללה, יו! תראה, משפחת אברהם חוץ ממני, אני בוט דמי. אני מאומץ. נראה לי אני מאומץ. היי, רמאי! זה פריקת סבתא שלו. תביא. פריקת סבתא. תביא. נראה אותך. בואי אתם תשברו את זה. סני, סל? בוא נראה. יאללה, סל. יו! לא סל. ברור שלא, תעלה רחק, הוא מדיטל. זהו, נותן יותר איזה. מייקל! הלו. שכחתי. נדבר. נדבר וייקס. יו. התורי אבל. מה אתה עושה? כמו שאתה עשית לי. יאללה, בבא. מה אתה עם המצלמה סני? אל תעלה את זה. לא, אני בשבילי, ניסיון זה. יעלה את כולכם. הופה! חגיגה! איפה עפתי? לא, תשאר איתי. יש! תביא עכשיו אני ואתה באותו מקום. אתה לא, אתה עדיין באותו פה. אל תדאג, אני עוקב אחריך. שיטר. יו! טוב לילי. תביא לי מיד. כאילו במשחק מגרש כדורסל. כאילו, לרוץ אחריך, אני לא ארוץ, זה היה. הופ. תראה, תראי רוקי. כותח עד הסוף. מפחד מכדור, מה? אני לא מפחד מהגל. סתם. נראה לך. יאללה. אני פה. יו. יו. יאללה, יוסי, גם אתה תחתום. פעם. תביא. יו. זה כי לא פתחתי עין. פעם לא דיברתי, אבל עכשיו הוא לא יודע. פלצה מנבע. יו. אמרתי להם. זה יאללה. שים את זה. ינדה, גינה.
אני מת. יו! אני מזיע, באלוהים אני מזיע. יו! תגיד שלום. בוקר טוב. שימו לב! שימו לב להחמצה! אני מת. אני לא יכול. שלי! נו? מה אכפת לי? לא, זה קר. איפה מגן על אשתך? איפה? יו! הוא עשה לך מזל טוב, מה את רוצה? מה, לא ניצחת, יש לך 3 עכשיו. כמו בכדורסל. אוי, שכנה בין הידיים עשיתי לה. בכדורסל מישהו מכניס כולם. כן, כיף. כאילו, מה הוא עשה? זה הערכה כזה. יו, סל כמעט. איפה הבקבוק? עכשיו עד מחר. לא, פה. איפה הבקבוק? 3. אבל הייתי לא, פה. זה 3 שלנו, של השחקנים רגילים. זה של ה-NBA פשוט פה למעלה. היי. מפה, למה אתה... לא, מפה וזהו, נגמר המשחק. אז מפה, אבל היא לא בכלל, מפה היה לנו. לא תכלה מכאן, במילא. יו! יו! מפה יוסי, מפה. לא, כן, משם אתה מ-NBA. אתה משם, אתה רצית משם. בין הקווים, מה? בין הקווים. אני לא צריך בין הקווים. אני עושה קו הגנה, מה אתה רוצה? הופה. הופה. יואו! אתה, תורך, כן. אתה לא שם, רק בוא, כנס 2 אחורה. 2, לא 1. למה? הוא שם, שני. כן? הוא לא מרמה? כן, לא, הוא שם. אם אני קולע עכשיו, תחטוף משהו. נביא לך מדליה. יאללה, יו! תראה, משפחת אברהם חוץ ממני, אני בוץ דמי. אני מאומץ. נראה לי אני מאומץ. היי, רמאי! זה הפריקת סבתא שלו! תביא. פריקת סבתא! תביא! אני מדבר. יו! לא נורא, ליאל, לא נורא. יאללה, עוד אחד, עוד אחד.